עכשיו נאזין לשירתו של החזן והמלחין איש תל אביב, אליהו גרינבלט, המוכר ביצירותיו המלאות תוכן מוסיקלי והמעידות על הבנת המילים ונוסח התפילה. אנחנו נשמע מפי החזן גרינבלט את הפרק ממקומך בלחנו של יצחק היילמן ובליווי מקהלת בית הכנסת המרכזי אשר בניצוחו. ליד הפסנתר, מוכן ומזומן, מר ריימונד גולדשטיין, אשר אף הוא מכיר מקרוב כזקן ורגיל את יצירותיו של מר היילמן. החזן אליהו גרינבלט והמקהלה בפרק ממקומך. בבקשה.
בשירי עוזך אמור בשירי עוזך על ידי דוד על ידי דוד על ידי דוד משיח תודה לחזן גרינבלט.